כאן אנחנו רואים הכנה של מנה הנקראת ברביקיו קוריאני. במסעדה שבה מכינים ברביקיו קוריאני יש משטח חימום עגול גדול מאוד, משטח של ברזל, והוא כל כך גדול שהוא מאפשר לשני טבחים לעבוד עליו בו זמנית. הלקוח בוחר לו, יש מבחר של חומרים שמרכיבים את המנה, יש ירקות מסוגים שונים, בצל חתוך, כרוב, גזר, פרוסות קישואים, נבטים, פלפלים, כרוב סיני, בק צ'וי, וכן טופו, פטריות וגם פרוסות של בשרים ולבסוף אטריות. העובדת שם בוחרת את המצרכים הרצויים, מכינה אותם בקערה ומוסרת אותה לטבחים. הם מניחים את המבחר על הפלטה, מפזרים על הפלטה כדי שהכל יתחמם, ומתגנים תוך בחישה וערבוב, ככה כשהכל יתחמם. מפעם לפעם הם גם יוצקים רטבים שהם נבחרו על ידי הלקוח, עד שלקראת סוף הטיפול נוצרת מנה מאוד גדולה וטעימה מאוד, שמורכבת מירקות, בשרים, אטריות, מתובלת היטב. את המנה הגדולה מעבירים לצלחת, והלקוח לוקח את הצלחת וניגש לאחד השולחנות הפזורים מסביב לדוכן הכנת הברביקיו הקוריאני, ונהנה ממנה שכוללת בשר, ירקות, אטריות, תבלינים, ברביקיו קוריאני לתפארת.